שתתני לאף אחד באמת להגיד לך דברים שאת לא, ולגרום לך עוד להאמין בזה. כאילו, רק תחשבי, אני מנסה להכניס אותך כאילו לנעליים שלהם, כדי שתביני שוואלה, את לא צריכה להרגיש רע עם עצמך לשנייה. הם מנסים להוריד לך את הביטחון כדי לצבור חברים ולצבור כוח. נראה לך שזה דבר ש... שבן אדם שבאמת יש לו כוח ומנהיגות יעשה? אז תבינה, הם פה, שם. אז באמת, אל תתני לזה להשפיע עלייך כל כך. בטח שלא, שזה מגיע למצב שאת אומרת, אני לא רוצה להמשיך יותר. כי אף אחד, במיוחד לא היינו פה, אף אחד לא שווה את זה. ואני אומרת לך ברצינות, את מהאנשים האלה שכאילו בסוף יום אחד, הם מסיימים את הבית ספר, מסיימים את הצבא, מסיימים את הלימודים, מסיימים כאילו מה שהם רוצים לעשות בחיים ומצליחים בזה. ובסוף תסיימי בתור מה שהחלום שלך, ותגשימי אותו הכי חזק שיש, בצורה שהם יבואו אלייך והתחננו שתכניסי אותם תחת חסותך. ואז את יכולה להגיד להם, עדיין, אחרי 20 שנה, אחרי 30 שנה, חברים, אני לא סלחתי ולא שכחתי, לכו לחפש מקום אחר. ורק תחשבי על זה, על העתיד שלך, על הנקודה שבה את מסתכלת אחורה ואומרת, איזה קשה, איזה קשה עשיתי את זה. את יכולה לקחת את זה בתור מה שכאילו בנה לך את הדרך. אני פחות אוהבת להסתכל על זה כדבר הכי מחשל והכי מחזק, כי בואו נפסיק עם הבולשיט הזה. זה לא שווה, אף אחד לא צריך לעבור את זה, וכאילו אחרי כל מה שהגעתי אליו אני עדיין לא אומרת שזה שווה לי את זה ושאני שמחה לזה שעברתי את זה, כי זה לא משהו לשמוח ממנו. אבל זה כן, בסוף תראי איך את מנצחת אותם בצורה הכי מתוחה שיש. טוב? לרגע יותר אני לא רוצה שתצלצלי בעצמך.